אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, אדוני השר, או מכובדיי השרים, מאז פרוץ מלחמת חרבות ברזל, הוועדה לביטחון לאומי שבראשותי עוסקת, לנוכח מצב החירום הכלייתי בתנאי הכלייה וזכויותיהם של האסירים, ומתוקף זאת ביקרתי עד היום כמעט בכל בתי הסוהר במדינת ישראל. אלא, אדוני היושב-ראש, שנדמה לי כי מרוב העיסוק בזכויות האסיר, שכחנו את אלה הניצבים יום-יום ושעה-שעה יום מול אסירים מסוכנים, שנשפטו והורשעו בעבירות החמורות ביותר שקיימות בספר החוקים. הסוהרים, או כפי שאני הייתי מעדיף לקרוא להם, לוחמי הכלייה, ולא, לא מדובר בשינוי סמנטי, אלא בשינוי מהותי. שממתג את שירות בתי הסוהר כגוף ביטחוני, את אנשיו כלוחמים, לא כמו, לא ליד, אלא באמת לוחמים שעומדים נחושים, ללא מורא, מול מחבלים ומול ראשי ארגוני הפשע. חבריי חברי הכנסת, במשך שנים ארוכות האסירים הביטחוניים, המחבלים, התנהלו בבתי הסוהר באוטונומיה. שנים על גבי שנים ראינו תמונות מחרידות יוצאות מבתי הסוהר של מחבלים מדושנים, מחויכים שמכינים לעצמם אוכל, אוכלים ביחד, כל ארגון באגפיו היהודים, עם אנשיו, כאילו מדובר היה בקומונה. לכל ארגון היה דובר שהיה אחראי לשיח עם סגל שב"ס. אדוני היושב-ראש, שלא ישתמע בר... שלא... לשפה לא ברורה, אסירים ניהלו את בתי הכלא. ההתנהלות הזו של חתירה לשקט מול מחבלים הביאה גם את פרשת סרסור הסוהרות בגלבוע ועוד פרשיות קשות וחמורות אחרות. החתירה לשקט חלחלה גם לעולם האסירים הפליליים. וכאשר אסירים דומיננטיים הטילו אימה על שב"ס, איימו על אנשי הסגל ועל מתקני שב"ס, ושירות בתי הסוהר לא התנהל כפי שמצופה ממנו, הוא לא התנהל כארגון ביטחוני. אבל אני עומד פה היום, אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, אחרי שלמדתי להכיר היטב את הארגון, ואני שמח לבשר לכולנו, כי מאז מינויו של הנציב החדש, שבהזדמנות זו אני מברך אותו על קבלת הדרגה והמינוי הקבוע, פועל ללא לאות כדי לשנות את התמונה ולהחזיר לשירות בתי הסוהר את הגאווה לארגון, לשירות ולמדים. בביקוריי בבתי הסוהר, אדוני היושב-ראש, ראיתי לוחמי כליאה איכותיים, ערכיים, אנשים עם לב ונשמה שאוהבים את מקום העבודה שלהם, שמתייחסים לעבודה כמו בית, כמו אל משפחה. האינטראקציה בין הסוהר לאסיר היא יומיומי. יומי היא בספירה, ביציאה לחצר, בתעסוקה, במפגשי השיקום והטיפול, במרפאה, ביציאה לבתי החולים או לדיונים בבתי המשפט. אבל עבודתו של לוחם כליאה לא מסתכמת רק בלדאוג לצרכים של האסיר, אלא גם לדאוג לסדר הציבורי בבית הסוהר. להבטיח את שלומם של האסירים, ולא פחות חשוב, להבטיח את שלומם וביטחונם האישי של לוחמי הכליאה. אדוני היושב-ראש, חבריי חברי הכנסת, כאשר לוחם כליאה מתנהל ללא מורא, בנחישות, בתקיפות, הוא גם חוטף איומים, הוא חשוף לאלימות מצד אסירים, ואני יודע על לא מעט אסירים ו... סוהרים וקצינים, כולל הנציב עצמו, שמאוימים על ידי מספר גורמים שאין זה הזמן והמקום לפרט אותם. אבל למרות האלימות הקשה שחווים לוחמות ולוחמי הכליאה, האירועים הקשים, תמונת המצב הכליאתית המאתגרת והמסוכנת, כשלוחמי ולוחמות הכליאה נמצאים 24/7 עם אסירים קשים ומסוכנים, נוכחתי לגלות שאין בספר החוקים של מדינת ישראל עבירה של תקיפת צוער. וכך נוצר מצב בלתי מתקבל על הדעת, בו שתי חוליות עוקבות בשרשרת האכיפה, שוטר ולוחם כליאה, זוכים מהחוק להגנה שונה לחלוטין. לתוקף או למפריע לשוטר בתפקודו יש עבירה ספציפית שממחישה את החשיבות שהציבור מייחס לעבירה זו, כך שמי שמרים יד על שוטר מרים יד על שלטון החוק. ואילו לסוער ללוחם הכליאה, אין הגנה פרטנית מכוח החוק, והוא זוכה להגנה כמו כל עובד ציבור אחר. ואני שואל אתכם, חבריי חברי הכנסת, וכי יש עובד ציבור שלאורך כל המשמרת שלו נמצא באותו בית, באותו אגף, עם המסוכנים והמתוחכמים שבאוהבי ישראל? זאת, אדוני היושב-ראש, איני יכול לקבל. לכן החלטתי לקדם הצעת חוק שתייחד עבירה של תקיפת סוהר, ובכך יביע הציבור את החשיבות שהוא רואה בשמירה על חייו, על ביטחונו, על גופו ונפשו של לוחם הכליאה. כאשר אנחנו כציבור מבינים שלוחם כליאה שתפקידו לכלוא אסיר הלכה למעשה דואג שהרחוב שלנו יהיה בטוח יותר, עלינו לתת לו את המעטפת וההגנה הראויים. כך גם שופטי בתי המשפט ידעו ויבינו, כשהם גוזרים דינו של אסיר או עצור, שתק... עצור שתקף סוער, עליהם להטיל ענישה ראויה, ענישה שתעלום את חומרת העבירה, את זהות הנתקף ותפקידו החשוב והקשה. אני קורא בזאת לחברי הכנסת לתמוך בהצעת החוק. ולהצביע בעדה, ואי אפשר לסיים את כל ההליך הזה בלי להודות לצוות הנפלא של הוועדה בראשות הגברת לאה גופר, לצוות המשפטי בראשות מירי פרנקל שור, לדובר שלנו, יקותיאל צפרי, שלאורך כל התהליך, במקומות שבהם הייתי צריך אותם, הם היו שם גם כדי להביא את החוק הזה לידי ביטוי וגם להביא אותו לידיעת העם בישראל. תודה. תודה רבה לחבר הכנסת צביקה פוגל. מי שישיב...